הנה, מצטרפים אלינו, ברוכים הבאים כל מי שמצטרף. כמה דקות אנחנו מתחילים. חבר'ה, מי שיהיה לו שאלות בזמן ההרצאה, מה שאתם רוצים לשאול, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובות, וגם לרשום, ואנחנו נתייחס להכל. וכן, יהיה אחרי זה הקלטה, אנחנו נקליט את זה, נשלח לכולם, לכל מי שירצה, תוכלו לראות הכל שוב. מי שרוצה גם מוזמן לפנות אלינו בפרטי, אנחנו נענה על הכל, אנחנו עוזרים לאנשים, באמת על בסיס יומי, בכיף ובאהבה. יופי. טוב, אני רואה שיש פה נוכחות יפה. כנראה שבהחלט שווה לשווק באותו יום. בדרך כלל אנחנו מפרסמים שבוע, שבועיים לפני, אבל כנראה זה אחד הסודות בוובינר, דרך אגב, זה אחד הסודות. פשוט באותו יום. בדיוק, כמה ימים לפני, באותו יום, להפיץ בכל מקום, אס-אמסים, אימיילים, הכל. אני אתחיל את ההקלטה, וקדימה. אני רואה שעוד מצטרפים. Recording in progress. יופי. טוב, אז נתחיל. אז ברשימה בעצם ראיתי שיש לנו גם מילואימניקים וגם מתנדבים, וזה ככה חצי-חצי. אז נעים מאוד לכולם, חלקכם מכירים אותי, יותר המתנדבים. קוראים לי שושל יאב סבן, אני מקימת המיזם, שיווק במיל. לפני חצי שנה יצאנו לדרך מאוד מאוד מרגשת, באמצע המלחמה. וככה גם אחרי חצי שנה נוכחנו לראות שכולם ככה מילואימניקים מנסים לחזור לשגרה, מילואימניקים בעלי עסקים, אני והמתנדבים מאוד מאוד שמחים בבשורה הזו, ועם זאת עדיין פה כדי ללוות אתכם. אז בעזרת השם כמובן שהליוויים ממשיכים, עד כה ליווינו 170 בתי עסק, והמטרה היא בעצם להגיע לרובכם, השיא זה 380 בתי עסק, חלקכם צריכים אותנו יותר, חלקכם פחות, ועד שנגיע לכולכם, ועד שניצור את כל החיבורים, ונגייס כמה שיותר מתנדבים, אנחנו בעצם נותנים לכם מעטפת של סדנאות. רז וטל, שניהם מתנדבים אצלנו במיזם, מתנדבים מדהימים, מקצוענים, וזה הזמן באמת להחכים וללמוד מהם, וזה הכל. בהצלחה. תודה רבה. אז קודם כל ערב טוב לכולם חברים. אני רז, זה השותף שלי טל. לפני שאנחנו מתחילים, אני קודם כל רוצה לומר לכם באמת תודה. אתם אלופים ואתם עושים עבודה מבורכת, ועם כמה שזה קשה להיות בעל עסק בישראל, אז אם זה לקום וללכת למילואים ולעשות את מה שאתם עושים, זה מבורך. אז תודה לכם על העשייה, ותודה גם לעמותה על העשייה הזאת. ואני רוצה שתדעו שכל מי שכאן ויצטרך עזרה, בין אם זה בשיווק, בין אם זה שאלות, כל מה שתרצו, אנחנו כאן עבורכם. אז תודה לכם. אז לפני הכל, אני רז, זה השותף שלי טל בן ישי. בשנים האחרונות ניהלנו מיליוני דולרים בתקציבי שיווק. בין החברות שאנחנו מנהלים את התקציבי שיווק שלהם, יכולים לראות את פורטנייט, בנק מרקנטיל, הטכניון ועוד המון, אני יכול להמשיך לזרוק שמות, אבל המון חברות
מה שאתם הולכים לראות אנחנו עושים על בסיס יומי, ובאמת אנחנו רוצים לתת לכם כמה שיותר ערך, והיום מה שאנחנו הולכים לדבר עליו זה בגדול על שיווק דיגיטלי, וספציפית בשיווק דיגיטלי יש הרבה מאוד סוגים. יש לי שיווק אורגני, אוקיי? שיווק SEO במערכות גוגל, שזה קידום שאני עושה בעזרת מאמרים וכדומה. יש לי סושיאל, שזה יצירת סרטונים ויצירת תוכן. בין היתר אנחנו עובדים עם טיסות סודיות, The Finance Clown, גם את התחום הזה אנחנו יודעים, היום אנחנו נשים אותו קצת בצד, אולי נדבר עליו בפעם אחרת, אבל התחום שאנחנו רוצים להתמקד בו היום זה קידום ממומן. וכשאנחנו מדברים על קידום ממומן, ספציפית במערכת של פייסבוק, מטא, אוקיי? אז דבר ראשון, לפני שאנחנו צוללים לתוכן, ואנחנו מראים לכם באמת איך מקימים קמפיינים, אתם מוזמנים גם לקחת דף ועט ולרשום את כל הדברים האלה, כדי שבאמת נוכל לענות על כל השאלות. טל, יש לך משהו להוסיף? שתודה לכל מי שפה ושמח להכיר, ותרגישו חופשי לשאול. מעולה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו, וזה הדבר הראשון שעושים לפני שמקימים קמפיין ממומן, אוקיי? זה קודם כל נבין את הכלי הזה. הכלי הזה שנקרא קמפיין ממומנים זה כלי שאני יכול לקחת כל רעיון שלי או כל הצעה שלי ולהגיע בדיוק לקהל היעד שאני רוצה. אוקיי? זה כלי מאוד חזק, אבל צריך גם לדעת איך להשתמש בו, כי מצד אחד הוא יכול לעשות פלאים, וראיתי עסקים שפילו ושילשו גם עשו פי 10 על הכסף שלהם מהדבר הזה, וראיתי גם עסקים שזה פשוט לא עבד, והם אמרו זה לא עובד וזרקו את זה הצידה. אז צריך לדעת לעשות את זה נכון. ולפני שאני ניגש לזה, אני צריך להבין את האסטרטגיה שלי. כשאני מדבר על שיווק ממומן, אני לא בונה פרסומת ומפיץ אותה בכל מיני פלטפורמות. כשאני מדבר על שיווק ממומן, אני מתחיל מהאסטרטגיה. אוקיי? יש לנו כל מיני אסטרטגיות. אסטרטגיה למשל של מגנט לידים. עכשיו שימו לב, כל מה שאנחנו אומרים פה אפשר לקחת גם לאופליין. אפשר לעשות את זה גם אחד על אחד. אפשר לעשות את זה בשיחות מחירה. אוקיי? שיווק ומחירה זה תחום חופף. ההבדל ביניהם, שיווק, זה הסיפור שאני מספר לעולם, מחירה זה הסיפור שאני מספר ללקוח. זה בערך ההבדל שלהם, ובגלל זה הם מאוד חופפים. אבל הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה למצוא את האסטרטגיה. אז אנחנו נדבר על כמה אסטרטגיות. האסטרטגיה הראשונה היא מגנט לידים. מישהו פה שמע את המושג הזה שנקרא מגנט לידים? אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות. מעניין אותי ככה, אם השתמשתם בזה, מישהו השתמש בזה בעסק שלו, עשה את הדבר הזה. אם לא כותבים אז לא. יפה, אני אסביר בקצרה על מגנט לידים. מגנט לידים בגדול, אוקיי? זה הצעה מסוימת, אוקיי? לא יודע אפילו מה זה לידים, אוקיי? בואו נתחיל טיפה אחורה. לידים זה בן אדם פוטנציאלי שיכול להיות לקוח שלי, אוקיי? זה בגדול מתעניין, אוקיי? שחסר הדבר הקטן הזה שאני אתן לו, כדי שהוא יהפוך להיות לקוח משלם. זה ליד, אוקיי? זה בן אדם שהשאיר פרטים והוא מעוניין בשירות שלי. אחרי שהבנו מה זה ליד, איך אנחנו מביאים את הלידים האלה? בעזרת ממומן. אז האסטרטגיה הראשונה זה מגנט לידים, אוקיי? מגנט לידים, אני רוצה לבנות משהו מסוים שיביא לי המון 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 קהל. איך אני בונה מגנט לידים? כל אחד, אוקיי, יש לו בעצם את המוצר שלו בעסק, אוקיי? תרשמו לי בבקשה בתגובות מה המוצרים שאתם מציעים בעסק שלכם. אני אראה לכם את זה ממש על אחד העסקים פה. מה העסק שלכם ומה אתם מציעים. אני מחכה, תרשמו לי בתגובות. מעולה, ייעוץ הנקה, ליווי, אוקיי, יצירת תוכן בינה מלאכותית לעסקים, ספר מדריך לנשים בהיריון, מעולה, ייעוץ עסקי, תהליך מיתוג, יפה. מגנט לידים, אוקיי? אני לוקח את המוצר שלי ואני מפרק אותו. בואו ניקח לדוגמה, רשמו לי פה תכשיטים, אוקיי? בסופו של דבר אני מוכר תכשיט, אבל עד שאני הולך לקנות תכשיט, יש לי כמה שלבים שאני צריך לעבור. קודם כל, אני צריך להגיע להבנה שאני רוצה לקנות מתנה, אני מניח. אחרי זה, אני מגיע להבנה שאני רוצה לקנות תכשיט. אחרי זה אני צריך להחליט איזה תכשיט, ורק אז אני מגיע לחנות התכשיטים לקנות תכשיט. במגנט לידים, אני אבנה משהו שאני נותן בתור התחלה ללקוח, ואני פותר לו את הבעיה הראשונה לפני שהוא הגיע אליי. לדוגמה בתכשיטים, זה יכול להיות מין משהו מסוים שאני נותן הדמיה לתכשיט במתנה.
אוקיי? בן אדם רוצה עכשיו להכין תכשיט לבן או בת הזוג שלו, אז הוא יקבל את הייעוץ שלי, אוקיי? ואני אבנה לו הדמיה של התכשיט. זה דוגמה למגנט לידים. האופציה השנייה, אוקיי? יש לי עוד הרבה מאוד פאנלים. יש לי פאנלים לדוגמה של וובינר, אוקיי? אמרנו, יש לנו פה תכשיטים, אני ממשיך עם התכשיטים, אוקיי? בואו נלך, הנה, רשמו לי ייעוץ עסקי, אוקיי? בעצם מה שאני יכול לתת כדי למשוך הרבה מאוד לקוחות מתעניינים, אני יכול לבנות להם וובינר, ואני אתן להם הצעה. איך לפתח את העסק שמכניס 10,000 שקלים בחודש, אוקיי? ואני אפרסם את זה בכל מקום. אני אקח את ההצעה הזאת ואני אפרסם אותה בכל מקום. מה שאני אעשה, אני אביא המון מספרי טלפון ושמות של אנשים שמתעניינים בזה. נבנה וובינר, שזה בעצם לייב עם מצגת ארוכה, שבה אני אבנה טראסט, אוקיי? כדי שלקוח יקנה ממני בסופו של דבר, אני צריך אמון. אז אני אבנה את המצגת הזאת, אני אעביר איתו שעה בכיף, ובסוף אני אציע לו איזושהי הצעה. רק דבר אחד, אנחנו לא באים להציע לכם בסוף הצעה, אבל זה וובינר, אוקיי? זה דוגמה לעוד דרך להביא המון לידים לעסק. יפה. ספר מדריך לנשים בהיריון רשמו לי פה. מה אני יכול לעשות עם הספר? יש לנו מודל שנקרא פרימיום. זה נשמע כמו פרימיום, זה קרוב, אבל זה לא. פרימיום. זאת אומרת שאני מניח שבספר מדריך לנשים בהיריון יש לי כמה חלקים. נכון, עדן? אז מה שאני אעשה, עדן פשוט רשמה פה בתגובות. יפה. אז מה שאני אעשה בעצם, אני יכול לתת את הפרק הראשון במתנה, ומי שרוצה לקנות את הספר המלא, מוזמן לקבל אותו, מוזמן לקנות אותו אחרי הפרק. זאת אומרת שאני יצרתי אמון, אני השגתי את הבן אדם, אני נותן לו להשאיר לי פרטים, אני יודע שהוא מתעניין בספר, אבל הוא עדיין לא רוצה לקנות. הוא יקרא, הוא יראה את המדריך, ואחרי זה אני אוכל להתקשר אליו, אני אוכל לדבר אותו, אוכל לעשות לו קמפיין מאומן שייתן לו הנחה על הספר כדי לסגור אותו, אוקיי? זה מודל של פרימיום. מעולה. דרך אגב, דיברנו על מדריך וספר. אתם יכולים לראות שיש כל מיני ספרים שמחלקים לנו במתנה. גם לתת ספר או מדריך במתנה זה מגנט לידים, אוקיי? לדוגמה, נחזור שנייה לתכשיטים. אמרנו, וובינר, איך למצוא את המתנה המושלמת, אוקיי? אז אני יכול לקחת את הוובינר הזה, לצלם אותו, ולקלק אותו מתנה למי שמשאיר לי פרטים. וככה אני יודע, אני יכול לאסוף המון אנשים שאני יודע שהם מתעניינים במוצר שלי, ואני יכול לדבר איתם, ואני יכול להשתמש בדאטה הזאת כדי למכור להם, כדי לפנות אליהם, כדי לאסוף אותם בקבוצת וואטסאפ. אני יכול לעשות עם זה המון אנשים. עד כאן יש לכם שאלות? זמנים לרשום לי בתגובות. אני מבטיח לכם לענות על הכל. יפה. אז זה מדריך מתנה, ספר מתנה, מודל פרימיום, מגנט לידים. יש עוד משהו שאני יכול לעשות. אם אני לא רוצה לעבוד, מה שנקרא, בתור התחלה בחינם, כדי להביא את המגנט הזה, אוקיי? להביא את האנשים, אני יכול למכור משהו מאוד בזול, ואת המוצרים המשלימים שלו, למכור זה מתאים ביותר יקר. זה מתאים הרבה פעמים לחנויות e-commerce. כן, אני אקח דוגמה, מדפסות של HP. אני לא יודע מי קנה פה מדפסת בפעם האחרונה, מדפסת זה דבר מאוד זול. אבל איפה הרווח שלי? על הצבע שאני קונה למדפסת, אוקיי? שם אני מרוויח. זאת אומרת שאני יכול למכור מוצר בזול, ואת שאר המוצרים הנלווים שהוא תלוי בי, למכור ביקר. אם אני חוזר פה חזרה למדריך לנשים בהיריון, אני יכול לתת במתנה את המדריך לנשים בהיריון, אוקיי? או לתת בעלות סמלית את המדריך לנשים בהיריון, עלות של 20 שקלים, משהו מאוד זול, ואני אמכור ליווי לאורך כל ההיריון במוצר שהוא יקר יותר, ב-200 שקלים בחודש, ב-300 שקלים בחודש. ואז בעצם הבאתי פה המון מתעניינות שאני יודע שהן מתעניינות, ויש לי כבר משחק, אני יכול להביא לקוחות לעסק. אז קודם כל, אני בונה את האסטרטגיה. נכון, אנחנו הולכים גם להראות איך אנחנו עושים קמפיינים בפייסבוק. אבל אמרתי, הדבר הראשון, אנחנו צריכים לבחור אסטרטגיה. סיימנו עם האסטרטגיות, אוקיי? הדבר השני שאנחנו צריכים לעשות, שהבנו מה האסטרטגיה שלנו,
זה להבין מה ההצעה שלנו, אוקיי? אסטרטגיה זה הצעה, בנינו הצעה. עכשיו, הרבה פעמים כשאני בונה הצעה, אני רוצה הצעה שאי אפשר לסרב לה, אוקיי? כי אם אני אפרסם סתם משהו, בוא תשלם לי 500 שקל, תקבל ייעוץ, אם אני הולך לייעוץ עסקי, אוקיי? בוא תשלם לי 500 שקלים על ייעוץ עסקי, בתמורה אני אתן לך את הייעוץ. זה לא הצעה שהיא מפתה, זה לא הצעה שיש לי מה לשחק איתה. מה שאני כן יכול להציע, בוא אליי לייעוץ עסקי. אם אני הצלחתי להביא לך עוד 10,000 שקלים לעסק, אתה משלם לי את העלות. אוקיי? זה דוגמה, זה הצעה שאין לי מה להפסיד. אני אוהב לקרוא לזה היפוך אחריות, דרך אגב. זאת אומרת שאני לוקח את ההצעה שלי, לוקח את האחריות עליי, מקסימום הרווחתי כסף, כי כבר, במינימום אני כבר לא הרווחתי. אין לי כרגע לקוחות, אני רוצה להביא כמה שיותר לקוחות לעסק, כדי לבנות את הסיסטם והמערך. יפה. נכון, יש לי להפסיד זמן יקר, אבל ברגע שיבואו אליי 100-200 אנשים בהצעה כזאת אטרקטיבית, ואתה בטוח ביכולות שלך, אז אין סיבה שהם לא ישלמו, ודרך אגב, אפשר גם לבנות את זה על שיחת ייעוץ ולא על ליווי. לדוגמה, אם אני יועץ משכנתאות, אוקיי? אני מציע עכשיו הוזלת המשכנתה. אז בדיקה ללא עלות. אם הצלחתי לחסוך לך 10,000 שקל במשכנתה, אתה משלם לי 500 שקלים על הפגישה. ואז אני גם יכול למכור לו את הליווי מול הבנק. אוקיי? זה בגדול אחת ההצעות שאפשר לסרב, ואני יכול גם ללכת לתיווך נדל"ן, ראיתי קודם. בתיווך נדל"ן יש לי נכסים, אוקיי? אני לא חייב להציע פרסום לנכס האחד שלי, אני יכול לתת הצעה ל10 או 20 נכסים. בוא, תקבל את רשימת 20 הנכסים, אוקיי? זה יכול לפנות למשקיעים, זה יכול להיות לאנשים שרוצים לקנות באזור, והם רוצים לראות מגוון ומה יש, וברגע שאני קיבלתי את המספר של אנשים שמעוניינים לקנות, אני כבר יכול למכור להם, אני יכול לעבור לשלב המכירה. אז מצאתי את ההצעה, אוקיי? מה הדבר השני שאני עושה? אני צריך לבנות קריאייטיב, אוקיי? B2B, איזה פאנל היית בונה לעסק? אוקיי, תנו לי דוגמה ל-B2B. שיווק דיגיטלי, במקרה אני מכיר את התחום. אז הצעה שאני יכול לתת, אוקיי? אני יכול לתת לדוגמה סקירה של הנכסים הדיגיטליים במתנה, אוקיי? אני עובר לך על כל הקמפיינים. אם הצלחתי להקים לך קמפיין שהוא רווחי לך, אנחנו ממשיכים לליווי הארוך. אני יכול להציע וובינר, אוקיי? איך לבנות את הקמפיין המושלם. ואני אביא המון אנשים, B2B, דרך אגב, שהם יהיו מעוניינים. אז זה דוגמה לעסק שהוא מוכר B2B, ולאו דווקא ל-B2C, שזה business to client. B2B זה business to business, למי שלא יודע. אז בואו נעבור קצת לפרקטיקה. אחרי שהבנתי את ההצעה, אני רוצה לבנות את הקריאייטיב. למה אני רוצה לבנות את הקריאייטיב ואת הקופי? כי אני רוצה לדעת לאיזה קמפיין אני הולך, ומה אני הולך לשווק בעצם. אז אנחנו היום ניתן לכם דוגמה של גראז' דור, אוקיי? זה בעצם תיקונים של דלתות גראז', זה בעצם לקוח באמת אמיתי שלנו, שהיה לו בעיה בלהביא לידים לעסק. מה שאנחנו הצענו, אוקיי, אני אשתף אתכם, אנחנו הצענו, בנינו מודעה, וחשוב לי שתראו את זה, כי יש 2 אופציות לבנות מודעה, או לשלם לגרפיקאי, או לבנות אותה בעצמי, וזה מאוד קל היום עם כל התוכנות AI, לבנות אותה בעצמי. אוקיי? ודרך אגב, אם ההצעה בסופו של דבר היא מספיק טובה, זה לא כזה מעניין אותי איך ייראה המודעה. פשוט זה צריך להיות כתוב ולהגיע לקהל היעד, וגם זה אנחנו עוד מעט נראה לכם. אז בעצם יש לי פה את הקריאייטיב. ההצעה שלנו הייתה לתת להם את הטיפול לגראז' דור שבדרך כלל הם רגילים לשלם 300, 400, 500 דולר ב-149. בעצם באנו לשבור את השוק, אוקיי? אז בנינו מודעה. כשאני בונה מודעה, אני בונה אותה במודל שנקרא AITA. Awareness, Interest, Desire, Action. אוקיי? דבר ראשון, אני רוצה לבנות מודעה, ותזכרו את המודל הזה, אני רוצה לעניין אותם, Awareness. אוקיי? אני רוצה בעצם להודיע להם מה אני מציע. הדבר השני, אוקיי? Awareness, Interest, אני רוצה לעניין אותם. Interest. בעצם אני אתן להם את ההצעה, באמת, את מה שמעניין פה. אוקיי? Desire, אוקיי? פה את הגראז' דור, Desire זה העלות, אוקיי? ו-Action, אוקיי? אני רוצה להניע אנשים לפעולה. אם אני בסופו של דבר אני לא מניע את האנשים לפעולה, הם לא יעשו כלום, הם לא יפנו אליי, הם לא ישאירו פרטים, אם אני בשיחת מחירה לא אבוא למכור, אני לא אמכור. אני
אני רוצה להניע אותם. אנשים בסופו של דבר הם מאוד ממושמעים, אוקיי? אז בעצם בניתי את המודעה, אוקיי? זה מאוד פשוט לבנות מודעה, דרך אגב. כל מה שאני צריך זה לייצר תמונה. אפשר לייצר היום תמונות מדהימות, באמת מדהימות, אוקיי? ב-AI, שם עליה רקע, נראה לכם דוגמה למודעה, אוקיי? אחרת, שמאוד קל לייצר, סבבה? כדי שבאמת תבינו כמה הכלי הזה מאוד קל, אוקיי? בואו ניקח דוגמה, מכירת מחשבים, אוקיי? הנה מודעה, את האמת, מכוערת, לא אשקר, אוקיי? אבל מה? מביאה לקוחות לעסק, זה בסופו של דבר מה שחשוב לי. אחרי שיהיה לי כבר תקציב, יהיה לי כסף, אני אוכל להביא קמפיינרים, אני אוכל להביא אנשי מחירות, אני אוכל להגדיל את המערך הזה. אז בעצם מה שקורה, אמרנו, למעלה אני רוצה בדרך כלל את הכותרת, אוקיי? אז אנחנו ניקח פה. ניתן פה איזו הצעה מסוימת, אוקיי? אז אמרנו, מחשבים במחיר הטוב ביותר, אוקיי? הטוב ביותר. כמובן, אני אתאים את זה לגודל, כאן אני יכול להתאים את זה לגודל. עכשיו, שימו לב, הצבעים זה מאוד חשוב, אוקיי? אני לא רוצה לבחור צבעים מכוערים מדי, אבל הצבע הכתום, אוקיי? זה צבע שהוא מניע לפעולה, הוא הוכח מחקרית, אוקיי? פשוט הוכח מחקרית. אני לא רוצה לעשות משהו שהוא קיצוני, או משהו שלא רואים אותו בעיניים, כמו הצבע הזה או הצבע הצהוב, אני אשים משהו בערך בצבע כזה, או בצבע כזה שיראו אותו פחות או יותר, אוקיי? מתחת. אני באמת אצור להם את ה-desire שדיברנו עליו, אוקיי? זאת אומרת, מחשבים במחיר הכי טוב, אבל איזה מחשבים? כל סוגי המחשבים, הישר מהיבואן. בסדר? גם פה אני אקטין את זה קצת, אני יכול לקשט את זה דרך אגב, אוקיי? יש לי פה אופציה לאפקטים, יכול לשים רקעים, לקשט אותם שבאמת ייראה יפה, אוקיי? את זה אני אשים בצבע של, את האפקט אני אשים בצבע, כאן יש לי שליטה בצבע, שים בצבע ששמתי, פה למטה אני יכול להפוך את זה לצבע הלבן, באמת סתם כדי לתת לזה טיפה אפקט יותר יפה, אני יכול ללכת לאלמנטים, למצוא תמונה, נגיד מחשב נייד, ניקח פה תמונות, אוקיי? חשוב, ניקח את המחשב למטה, הנה לדוגמה הדבר הזה, אוקיי? אני אגדיל אותו, אני אתאים אותו לגודל שאני רוצה, אני יכול לשחק עם זה, והכי הכי חשוב, אמרנו, הנעה לפעולה, אנשים הם ממושמעים, אני לוחץ פה, עושה העתק, יכול לעשות פה הדבק, ויש לי, אוקיי? וקונטרול C, קונטרול V, יש, סבבה? אז מה אני אעשה כאן? לשיחת ייעוץ או למידע נוסף, לחצו כאן, אוקיי? לחצו כאן, אני רוצה בעצם לעניין אותם. תראה את זה קצת, מנסים, אוקיי? מודעה לא מאוד יפה, אבל מה, אם אני עכשיו צריך מחשב, מה אכפת לי לבדוק אם אני יכול לקבל את המחיר הכי טוב? אתם מסכימים אותי שאם הלכתי ל-KSP, ראיתי מחשב ב-5,000 שקל, פתאום קפצה המודעה הזאת. עכשיו, זה לא פתאום. אני בטוח שלכל אחד קרה פה שהוא דיבר על טיסה, אוקיי? ופתאום קפץ לו כל הטיסות בעולם בפייסבוק. למה זה קורה מוכח? המערכות האלה מקשיבות לנו ויודעות בדיוק את הרגלי הצריכה שלנו, את הרגלי הקנייה שלנו. גוגל יודעות כמה כסף יש לנו בחשבון הבנק. למה? כי התחברנו דרך גוגל לחשבון בנק. אוקיי? אז אם כבר הם עושים את זה, אני אשתמש בזה לטובתי. טוב, לא טוב, לא יודע, אני אשתמש בזה לטובתי. אז אם הלכתי ל-KSP, ראיתי מחשב ב$5,000, ופתאום קפצה לי הודעה שאני יכול לקבל את המחשב במחיר הכי טוב, והישר מהיבואן לא יהיה אכפת לי לפנות. וברגע שהוא פנה אליי, אני יכול למכור לו, יכול להעביר לו מה הערך שלי, לעומת הערך של KSP. ומשם הדרך כבר לעסקה הרבה יותר קרובה. ועוד פעם, תחשבו איזה הצעות אתם יכולים להציע בהתאם למה שדיברנו קודם, כי זה יכול להיות פשוט כל. אוקיי? בסוף לקחתי את המודעה הזאת, אני מוריד אותה, בסדר? שימו לב שאתם לא מורידים את כל הדפים. פה אתם יכולים להגביר את האיכות, אוקיי? והורדתם, זהו, יש לי את המודעה, זה המודעה שאני אשתמש בה. שזה לקח לי 4 דקות, וזהו, יש לי מודעה שיכולה להכניס כסף. עכשיו, חבר'ה, המודעה הזאת באמת הכניסה כסף. אני לא סתם אומר, כל מה שאתם רואים פה באמת מכניס כסף, ואנחנו גם עוד מעט נעבור לקמפיינים. אז השלב הראשון, בניתי תמונה, בניתי גרפיקה לקמפיין שלי. הדבר השני שאני ארצה לבנות, אוקיי? זה הקופי.
וגם את הקופי אני אבדל במודל IDA, אוקיי? אני אקצר פה, כבר עשיתי את זה כדי שתראו. בעצם אני רוצה לבנות את זה במודל IDA, אוקיי? אז אמרנו, awareness, מחשבים במחיר הטוב ביותר. איך אני כותב פרומפט לצ'אט GPT? אתה עכשיו מתנהג כמומחה לשיווק. אני בונה קמפיין למחירת מחשבים. ההצעה שלי היא מחשבים במחיר הטוב ביותר. ואני רוצה לבנות קופי, אוקיי? על פי מודל A.I.D.A, אמרנו מודל AIDA, זה מופיע בהרבה מקומות, בדפי נחיתה, באתרים, בקופי, בכל מקום בשיווק, אתם תמצאו הרבה פעמים את המודל הזה, אתם תשמעו את המילה, את המשפט הזה, AIDA, אוקיי? את הנוסחה הזאת. דבר האחרון, אני אגיד לו, תשאל אותי 5 עד 10 שאלות, אוקיי? 5 עד 10 שאלות, ותבנה לי את הקופי. את הקופי. אוקיי? למה אני רוצה שהוא ילמד טיפה יותר את העסק? מה הערך שאני מביא? מה ההצעה? אז בואו נראה, אוקיי? שבו השאלות. מי קהל היעד? אז אחד, אני ארשום לו כל מי שרוצה מחשב. 2, איזה סוגי מחשבים אתם מוכרים? הכל. 3, היתרון שלי שהמחירים של המחשבים הם הטובים ביותר בשוק, כי אני מביא אותם מהיבואן. 4, מה הבידול? המחשבים הישר מהיבואן. המחיר ישר מהיבואן, המחיר הכי טוב, שירות עד הבית. אתם נותנים פה הכל, כל מה שיש לכם, אחריות מלאה ל3 שנים, ליווי אישי להתקנת התוכנות, ואני אתן להם גם עכבר ותיק מתנה, ואני נותן עכבר ותיק מתנה. יפה, כבר עניתי לו על 5, אז אני אסמן את זה ב5. מעולה, אני ארד למטה. האם יש אחריות? 6, יש אחריות ל3 שנים, ו8, ואיך מתבצע התהליך? הם רואים הודעה בפייסבוק, פונים אליי, ואני מגיע עד אליהם עם מחשבים. 9, לא רלוונטי המחיר במודעה. הרבה פעמים אנחנו לא רוצים לתת את המחיר במודעה, אוקיי? כי אני רוצה לשחק עם המחיר. המחיר זה כלי מאוד טוב למחירה, ואני יכול לשחק איתו בדרך. אז אני לא רוצה לתת את המחיר, לא רלוונטי המחיר. 10, המטרה של הקמפיין, להביא כמה שיותר לידים. מעולה. אז יפה, מחשבים בהם, הנה, הוא גם סידר לי את זה ככה, אתם רואים? שם לי בולטים, דיזייר ואקשן. יפה, אז הוא עושה לי את זה מבולגן. יפה, עכשיו תעשה לי, אני יכול להעתיק את זה, אז סבבה, אז אני אקח את המחשבים מהיבואן במחיר הטוב ביותר. נדביק, אוקיי, רק שיהיה לי את זה פה. רוצה לקנות מחשב בלי להתבלבל, בלי לשלם מחירים מטורפים בחנויות, אנחנו מביאים את כל סוגי המחשבים, נייחים, ניידים, גיימינג, עבודה, לימודים. ישירות מהיבואן, מעולה. רק שימו לב, חשוב, אפשר גם לבקש ממנו, להוריד את המקבים האלה, זה קצת יסגיר אותנו. עכשיו, הקופי הרבה פעמים 80%, אוקיי? לא תמיד הוא ייתן לכם בדיוק את הניסוח הסופי, אבל הוא ייתן לכם בסיס טוב לרוץ איתו, וזה חשוב. אני אקח פה את הבולטים, אנשים אוהבים לראות וי בעיניים, אנשים אוהבים לראות בדיוק מה הם מקבלים, הם לא אוהבים שהולכים איתם סחור. בדיוק מה הם מקבלים. יש לנו את האינטרסט, desire, אוקיי? אנחנו מגיעים עד אליך עם הדגמים המתאימים לך.
אני יכול גם לתת את המתנות, אוקיי? סבבה? אני אקח את המתנות. בנוסף, בכל קנייה תקבל, אמרתי, זה לא נותן בדיוק. קנייה תקבל, נקודותיים, יורד למטה, שם את המתנה, והכי חשוב, להניע אנשים לפעולה, אוקיי? הדגמים נחטפים, אוקיי? חשוב הרבה פעמים, עכשיו שימו לב, שאני רוצה ליצור את האקשן ואת ההצעה, אוקיי? אז אני רוצה לתת להם את ההצעה עם מוגבלות, אוקיי? לדעת שהם יכולים לחשוב. רוב האנשים לא יקנו בפעם הראשונה, הם יגידו לי, רגע, אני רוצה להתייעץ עם אשתי, רגע, אני רוצה לבדוק עם עוד מקומות, וזה בסדר גמור. מותר להם לחשוב. אבל יש להם זמן, אוקיי? אז הדגמים נחטפים. למידע נוסף, לחצו כאן. מעולה. לקחתי את זה, אני אשלח שזה יהיה לי פה, שאני אפתח איזה קובץ דוקס זריז כדי שזה לא ייעלם לי אחרי זה. ואני עובר לפתיחת הקמפיינים, אוקיי? יפה. יש לי פה, רשמתי. אז אמרתי, בניתי את זה במודל ה-IDA, יש לי פה את המושגים, יש את הפרומפט, מי שירצה גם אני יכול להעביר לו את הפרומפט אחרי זה. בניתי פה הכל, אתם יכולים לראות. מעולה. בואו נלך לחלק הבא, אני יודע מה ההצעה, בניתי את האסטרטגיה, אני יודע מה ההצעה, יש לי קריאייטיב, יש לי קופי, מה נשאר לנו? לפתוח קמפיינים. אז מה אני אעשה? אני אלך למקום שנקרא חשבון המודעות. עכשיו, מי שלא יודע, אני אציג מההתחלה. תכירו, זה פייסבוק. אוקיי? מי שלא יודע, בבקשה להירשם למערכת הזאת שנקראת פייסבוק, היא יכולה להביא לכם הרבה לקוחות. אוקיי? אני אלך כאן, מנהל המודעות. אוקיי? אני אראה את זה הרבה פעמים בצד. מנהל המודעות, וזה ייקח אותי למנהל המודעות של פייסבוק. הגעתי. מפה אני מקים מודעות. פה קורה כל הקסם. אני ספציפית נעשה את זה כאן. אוקיי, אז אני יוצר קמפיין. קמפיין בנוי ב3 שלבים. קמפיין, סדרת מודעות ומודעות. אני עכשיו אעבור איתכם אחד-אחד. יש לנו כמה סוגי קמפיינים. יש לנו קמפיין מודעות, אוקיי? זה הרבה פעמים אתם מעלים סרטון לסושיאל, אתם רוצים להגביר אותו, אני אעשה לו קמפיין מודעות. יש לנו קמפיין תנועה, אם אני רוצה להניע אותם לכל מיני מקומות, לדוגמה לאפליקציה, לדוגמה לדף נחיתה. יש לנו קמפיין מעורבות, אוקיי? אם אני רוצה להניע אותם לדוגמה לוואטסאפ. יש לנו קמפיין לידים, אם אני רוצה שהם ישירו לי פרטים והם יחזרו אליי אחרי זה. אוקיי, עכשיו שימו לב, קמפיין לידים עובד הרבה פעמים לתחומי הכושר וכדומה, אבל כשאני עושה קמפיין לידים אני צריך לחזור לליד כמה שיותר מהר. ליד שלא חזרתי אליו אחרי 5 דקות, 80% הסיכוי להמיר אותו ללקוח ירד. תשימו לב לזה, אפילו לעשות איזו הודעה אוטומטית בכל פעם שבן אדם נכנס. יש לי קידום אפליקציה, זה מי שיש לו אפליקציות, ויש לי מחירות. עכשיו שימו לב, מחירות משתמשים רק מי שמוכר דרך האתר. אוקיי? אני לא עושה קמפיין מחירות. זה נשמע מפתה, אני אשתמש בקמפיינים שאני מראה לכם עכשיו. רק או בלידים או במעורבות. ובמעורבות אני אעביר אותם גם לוואטסאפ. אוקיי? עד כאן מובן? מעולה. אז בואו נעשה, טל, מה אתה אומר? קמפיין מעורבות או לידים? וואטסאפ או לידים? וואטסאפ זה הכי קל ומהיר, וזה יעביר לוואטסאפ שלהם. בואו נעשה להם גם וגם. בואו נראה להם גם וגם. יפה, קמפיין וואטסאפ, יצירה. הולך למעורבות, אוקיי? לא לידים, חשוב. בקמפיין וואטסאפ אני אשתמש במעורבות. למה? ברגע שאני יוצר הצעה מספיק טובה, מספיק לי שהוא יגיע אליי. אם ההצעה מספיק טובה, הוא ישלח הודעה מיוזמתו. זה בגדול הדרך של פייסבוק למיין אותם. אוקיי? תחשבו על זה כמו מגירות. יש אנשים שפייסבוק יודע שיותר משאירים פרטים ואוהבים שחוזרים אליהם. יש אנשים שאוהבים ישר לקבל את המידע בוואטסאפ. יש אנשים שאוהבים להשאיר פרטים דרך דף נחיתה. אוקיי? אז אני אשתמש בדף נחיתה. אז תיזהרו עם הדבר הזה, אני אשתמש או במעורבות או בלידים, אבל אני לא אעשה מחירות, אוקיי? כי מחירות זה אנשים שאוהבים לקנות דרך האינטרנט. זה המשמעות של הקמפיין מחירות. הולך לקמפיין מעורבות, אוקיי? קמפיין ידני, לא הגדרות מומלצות, קמפיין ידני. אני רוצה שבדרך כלל השליטה שלי, אוקיי? שהשליטה בקמפיינים תהיה שלי. לא לתת לפייסבוק את הארנק שלי, לומר לו תתפרע. אני רוצה לשלוט בעלויות שלי, אני רוצה
לשלוט בכל הנושא הזה של הפרסום, כדי לדעת איך זה עובד, שאם אני ארצה להגדיל את העסק, אני אדע שאני יודע איך, לא שפייסבוק יודע איך. אני ממשיך, ויפתח לנו פה הקמפיין. אז אמרתי, הקמפיין מורכב משלושה שלבים. יש לנו את הקמפיין, יש לנו סדרת מודעות, ויש לנו את המודעה עצמה. עכשיו, בשיטה היום של פייסבוק, איך יודעים לאן הקמפיין הולך, איך יודעים את מי לטרגט? אז עוד מעט נגיע לזה, יש לי כמה אופציות, אבל בגדול השיטה היום זה בעיקר עם העיניים, אוקיי? מה זה אומר עם העיניים? כשאנחנו בונים את המודעה, אני רוצה לרשום את הכותרת שיבינו ישר במה מדובר. אם אני מוכר מחשבים, אני ארשום מחשבים במחיר הטוב ביותר. אם אני עושה קעקועים, אני ארשום, אני עושה את כל סוגי הקעקועים במחיר הטוב ביותר. זה לא חייב גם להיות במחיר, את כל הקעקועים ברמה הגבוהה ביותר. אני רוצה שיבינו מהרגע הראשון. כי אם הם לא יבינו מהרגע הראשון, האלגוריתם יביא לי אנשים לא רלוונטיים. אוקיי? מעולה. לדוגמה, אני אחזור חזרה רגע, מה הכוונה העניין של בידול, שירלי? אני אשמח שתרשמי לי, אחרי זה נגיע לבידול. יפה. אז הקמתי את הקמפיין, אוקיי? אני נותן לו שם כדי שאני אדע מה זה הקמפיין הזה. אז קמפיין למכירת מחשבים, והרבה פעמים אני גם ארצה לרשום מה התאריך שהקמתי אותו, כדי לדעת כמה זמן הוא עובד וכמה כסף הוא הכניס לי. אז אני ארשום את הקמפיין ואני ארשום גם את התאריך. אני ארד למטה, אני אסתכל על כל ההגדרות. זה לא מעניין אותי, זה שיטת תמחור של פייסבוק, אוקיי? יש לנו פה מחירה פומבית, לרוב זה מחירה פומבית. מעורבות זה סוג הקמפיין. תקציב הקמפיין Advantage, יפה. מה זה אומר? Advantage Plus זה בעצם השם של האלגוריתם של פייסבוק, אוקיי? בעצם כשאני מפעיל אותו, הוא שולט לי על התקציב, רשום פה, ממש רשום לכם פה במדויק מה זה כל דבר. כדאי לחלק את התקציב בין הסדרות המודעות. לא, אני רוצה שיהיה לי שליטה על הכל. אם אני יכול להשאיר את זה קבוי, אני אשאיר את זה קבוי, אוקיי? אני לא אפעיל את זה. אשאיר את זה כאן. בדיקת A-B טסטינג, גם זה אומר שהוא לוקח קמפיין שלי ועושה לו בדיקה אחת של A ובדיקה אחת של B, זאת אומרת קמפיין א' וקמפיין ב', והוא בודק בעצמו מה יותר טוב. יופי. קטגוריות מודעות, אוקיי? אני לא עושה את זה, אוקיי? זה בדרך כלל במודעות של פוליטיקאים וכדומה, אוקיי? שעשיתי קמפיינים לראשות העיר חיפה, הפעלתי את זה כי אני מוכרח. זה חוק. אני לא מפעיל את זה, זה יגביל לי את הקמפיין. סיימנו את החלק של הגדרת הקמפיין הכללי. אנחנו עוברים לסדרת המודעות, אוקיי? בסדרת המודעות אני אכתוב לאיזה קהל אני פונה, אוקיי? אז אני אבחר. אני אוהב להשאיר אותו קהל מגילאי 20 ומעלה, אוקיי? ומתעניינים במחשבים. יפה. אני עדיין לא מגדיר תקציב קמפיין, אני רגע אענה לשאלות. זהבה שאלה אותי למה אני לא מגדיר תקציב קמפיין, כי עדיין לא הגעתי להגדיר תקציב קמפיין. אני בסוף אעבור על כל ההגדרות שלי, אוודא שאני עומד בתקציב, ואני אוודא שהכל תקין, אוקיי? מה שאני אעשה, יעדי הודעה, אוקיי? אני רוצה ליצור אינטראקציה במסנג'ר או וואטסאפ, אוקיי? חשוב לא לראות מה אני בוחר, אוקיי? לקרוא. אם אני מעביר אותם לאתר, אני אעשה אתר, שיחות, במודעה שלי ויעדי הודעה. פה ספציפית אני אבחר יעדי הודעה, אמרנו קמפיין וואטסאפ. אני בוחר את הפייסבוק, אוקיי? את הדף פייסבוק העסקי שלי, אני אמחק את הדברים שאני לא רוצה שיפנו בעצם, אוקיי? אני לא רוצה שיפנו אליי במסנג'ר, ואני לא רוצה שיפנו אליי באינסטגרם, אני רוצה את המספר טלפון שלהם. יש לי את המספר טלפון שלהם, אני יכול להתקשר אליהם, ותאמינו לי, ישראלים אוהבים לדבר בוואטסאפ, אוהבים להשאיר פרטים. יש פה יותר משאירי פרטים במדינת ישראל מבני אדם, בדקתי את זה. אז אני ממשיך. מיקסום מספר השיחות, אוקיי? זה מה שאני רוצה, לא מיקסום מספר הקליקים על קישור. מספר הקליקים על קישור זה דרך אגב, כמה שיותר אנשים שבעצם ילחצו על הכפתור של תפנה אותי לוואטסאפ. יש אנשים שסתם לוחצים בטעות, יש אנשים שאוהבים ללחוץ סתם כדי לראות מי עושה את זה. אני לא רוצה את זה, מיקסום מספר השיחות, תביא לי רק שיחות. בקרת הצעת מחיר, אמרתי, לא חובה, אני לא נותן, אוקיי? מעולה. כללי ערך גם לא מעניין אותי, אוקיי? בכלל לא מעניין אותי. והגענו לתקציב, יפה. אז יש לי אופציה לתקציב גלובלי ותקציב יומי, אוקיי? אז ככה, הרבה פעמים את התקציב שלי, אני אבחר את
תקציב כ-20% מהכנסת העסק, או אם שמתי תקציב מסוים שאני אומר, לי לא אכפת להוציא אותו על שיווק, זה לא יפגע לי בכיס ולא יעשה לי שחור בסוף החודש ולא יהיה לי לחם לאכול. אוקיי, אם יש לי תקציב של 20 שקלים ליום, אז אני אשתמש ב-20 שקלים ליום. יש לי תקציב של 50 שקלים ביום, אני אשתמש בתקציב של 50 שקלים ביום. עכשיו שימו לב, אחרי יומיים שנפעיל את הקמפיין, אני כבר אדע כמה כסף עולה לי להביא פנייה. אם אני אראה שעל כל 10 שקלים שאני מוציא, אני מביא פנייה, ועל כל 10 אנשים שאני סוגר, אני מביא לקוח שקונה, אוקיי? אז אני אוציא 100 שקלים ביום, אני אביא לקוח שקונה ב1,000. עשיתי את שלי. אני אשים גם 200 שקל אם זה ככה. אבל אם אני רואה שאני מוציא 20 שקלים וזה לא מביא לי מחירות בכלל או לא מביא פניות, אחרי יומיים אני אשנה את האסטרטגיה. יכול להיות שמשהו בהצעה לא טוב, או שמשהו בקמפיין עצמו מוגדר לא טוב. אבל אם עשיתם את השלבים עד עכשיו, תעשו אותם, כנראה שאתם בטוב. יש לי תקציב יומי, זה תקציב שהוא יוציא כל יום, ויש לי תקציב גלובלי, כמה הוא יוציא בחודש. אני אוהב לעבוד עם תקציב יומי, כי אחרי יש לי שליטה כל יום כמה יצא, אני יכול להגביר, אני יכול להוריד. תקציב גלובלי הוא הרבה פעמים מחליט, ביום שני אני מוציא 300, וביום חמישי אני מוציא 5 שקלים. ואז אין לי סיסטם בעסק. אני רוצה להגיע למצב שכל יום נכנסים לידים, כל יום נכנסים מחירות, וזה לדעתי הדבר הכי חשוב לעצמאי בישראל, לקבל את הוודאות הזאת שגם מחר יגיע לקוח, ושיש לי את השליטה להביא לקוח, ויש לי את השליטה על הכסף שלי. כי אם יש לי את השליטה הזאת, אני יכול להיות בראש שקט שהעסק מתפקד ואני יכול להגדיל. אז אני אלך על תקציב יומי, ככה אני אשלוט כמה לידים נכנסים כל יום, אני אתן לדוגמה 20 שקלים. עכשיו שימו לב, אפשר גם לעשות קמפיין ב7 שקלים, אוקיי? אפשר בכל תקציב שהוא, יש לנו קמפיינים שמוציאים גם $50,000 ביום. בדיוק, התקציב המינימלי הוא 7 שקלים כרגע. הגדרת תאריך סיום זה מעולה אם אני עושה נגיד מבצע ואני לא רוצה לשכוח את היום שנגמר המבצע, אז אני אגדיר פה תאריך סיום. אני פשוט צריך להיות עם יד על הדופק, פעם ביום להיכנס, לבדוק את הקמפיין ולהמשיך קדימה, אני לא מגדיר את זה כרגע. ומיקומים, יפה. הגענו לקמפיין עצמו, להגדרה של הקהל, אוקיי? אני רוצה לראות ולפגוע בקהל שאני רוצה להגיע אליו. אז נגיד אני פועל רק באזור תל אביב, הנה נפתחה לי המפה כמו שאתם רואים, אני אכתוב אזור תל אביב, סמן את תל אביב, עכשיו שימו לב, זה עשה לי את הרדיוס, אתם רואים את העיגול הזה? זה רדיוס, זה מגיע לי גם למקומות שאני בעצמי עם אזרחות, אני לא יודע אם אני יכול להגיע אליהם, וגם פה לדגים בים אין לי למי למכור, אני לא רוצה לפרסם שם, אוקיי? אז אני לוחץ על הכפתור הקטן הזה פה ומסמן עיר נוכחית בלבד, וזהו, זה מגדיר לי רק את גבולות תל אביב. אני עובד גם בחיפה, נגיד, אז אני ארשום חיפה. ואני עושה אותו דבר, אני לא יכול למכור פה לדגים בים, אני לא רוצה למכור גם בלבנון, זה לא מעניין אותי, זה לא קהל היעד, עיר נוכחית בלבד, הגדרתי, מעולה. עכשיו שימו לב, טריק שיחסוך לכם כסף, אתם יכולים על פי מחוזות, פייסבוק מחלקים את זה לפי מחוזות, אז אני יכול לשים מחוז חיפה, מעולה, ואז זה סימן לי את כל מחוז חיפה, שמחוז חיפה זה חדרה, זה בערך מחדרה עד לחיפה, אני יכול גם מחוז תל אביב. נמצא את מחוז תל אביב, וזהו, פתרתי את הבעיה, יש לי פה בערך את כל גוש דן, אני יכול לראות פה בצד כמה קהל בערך אני מגיע. אוקיי? כמה גודל הקהל שלי נכון להם. בין 4,300 ל-5,100,000. שימו לב לכפתור הזה, זה כפתור שאני מאוד שונא אותו. בגדול, מה שאתם אומרים לו, אם אתם עובדים רק בתל אביב ויש מישהו שמעוניין בפתח תקווה, אז שזה יפנה אליו. ואני לא רוצה את זה, אמרתי שוב, אני רוצה שליטה. אם אני ארצה לפנות לאנשים בפתח תקווה, אני אגדיר פתח תקווה. להעיף את הכפתור הזה, לזרוק אותו לים לדגים, שימכור להם שם. בסדר? שלא יהיה את הכפתור הזה. ירדתי למטה, יש לי פה את הגילאים, אוקיי? יש לי פה. אני יכול לבחור כאן עד גיל 25 בערך. אני יכול לבחור שפות, אוקיי? נגיד אני מוכר בעברית ואנגלית. עכשיו, איך זה יודע מה השפות? זה בגדול השפה שהממשק משתמש בו. אוקיי? עברית, אנגלית, ערבית, ונגיד גם אני דובר צרפתית מבית, יש לי פה איזשהו יתרון, אז אני אשים גם צרפתית. כי אני יכול למכור להם.
מעולה, אז הגדרתי, אני יכול לראות פה כבר שהקהל הצטמצם, אוקיי? גם על פי האזורים, אני ארד למטה ויש לי פה קהל, אוקיי? עכשיו יש לי פה החלפה לאפשרויות קהל מקוריות, אוקיי? זה בגדול, אם אני רוצה לתת לאלגוריתם של פייסבוק פחות משחק, אני פחות ממליץ לשנות להגדרות המקוריות, שאתם תקימו קמפיין, תשחקו עם זה, תנסו, תגלו, כי זה פשוט מה שזה עושה, זה אומר, אני לא רוצה עכשיו שהאלגוריתם יחפש את האנשים, אלא אני רוצה במדויק לחפש את האנשים. מה שזה עושה הרבה פעמים זה מעלה עלויות לליד. יש היום כלי AI מטורפים, אני פחות משתמש בזה היום, פעם היו משתמשים בזה הרבה. יש לי פה הצעה לקהל אופציונלי, אז אני נגיד עובד עם גילאי 18 עד גיל 50 נגיד. לדוגמה, לא יודע, זה מה שאני עושה. אני מאמן כושר, גילאי 60 זה כבר מסתכן, אני מסתכן פה עם ביטוחים וכדומה, אני לא רוצה, אני מחריג אותם. כל המינים, איזה מין שאתם רוצים, ופה אני יכול גם לבחור, אוקיי, איך הם מתנהגים. אז נגיד אני ארשום מחשבים, אז הנה, תחומי עניין, מחשבים ואלקטרוניקה. אנשים שמחפשים מחשבים ואלקטרוניקה, הגיוני שהם ירצו את המודעה הזאת. ואז אחרי שהגדרתי פעם אחת, למטה שוב, זה קופץ לפעמים, שאני אלחץ, זה לפעמים יציע לי כל מיני דברים, אוקיי? אז מחשבים, או נרשום עוד, זה יכול להציע לי פה עוד, מחשב, בואו נרד למטה, הנה מחשב נייד, מחשב טאבלט, אני יכול לשחק עם זה ולהגיע. דרך אגב, בסגנון קמפיין הזה שאמרתי, שלא החלפנו לאפשרויות קהל מקוריות, אני יכול גם להשאיר את זה פתוח, זה עדיין יביא לי קהל. פה למטה, יש לי אופציה להגדיר מיקומים שזה יופיע. פייסבוק זה בעצם גם אינסטגרם, אוקיי? זו אותה חברה, מטא, תחת מטא. אם אני לא רוצה שזה יופיע באינסטגרם, אז אני אשנה פה את ההגדרות, אוקיי? אני אעשה פה עריכה להכל, אני אפתח את הכל. מעולה. ואז אני אוכל לבחור כאן, הנה גם כאן עריכה, אני יכול לבחור מיקומים ידניים, ולבחור אם להגדיר בעצמי, אני יכול ממש לעבור מיקום, אני יכול לראות פה נגיד אפליקציות ואתרים. אוקיי, זה אתרים נלווים שיש לפייסבוק, אפליקציות וכל מיני וכדומה, לא רוצה נגיד. תוצאות חיפוש בפייסבוק, מי שמחפש בפייסבוק אני ארצה, אני מוכר פה מחשבים, אמרנו, תתאימו את זה לעסק שלכם כמובן. סטוריז בפייסבוק, סטוריז באינסטגרם מעולה, סטטוס בוואטסאפ לא מעניין אותי כל כך, לא יודע. אפשר לנסות, אפשר לא. מרקט פלייס מעולה לי, פיד הפרופיל של אינסטגרם, פייסבוק מעולה. גם כאן, דרך אגב, אם תשאירו את זה פתוח, זה עדיין יביא לכם קהל. וזהו, פה למטה אתם יכולים לבחור סוגי טלפונים שזה יופיע וכדומה, או וי-פיי מסוים, לא מעניין אותי פה ספציפית, תעזבו את זה. סיימנו את הקמפיין, סיימנו את סדרת המודעה, אני עובר למודעה. איך אני בונה מודעה? אז פה בניתי מודעה, אוקיי? מומלץ כמה שיותר מודעות, אוקיי? אתם יכולים לעשות מודעות, 5 מודעות, תעשו 5 מודעות. אם אתם יכולים להוסיף עוד 5 סרטונים לקמפיין, תוסיפו 5 סרטונים. אני עוד רגע אראה לכם איך מוסיפים מודעות, אבל בגדול אני מגדיר את המודעה. אז פה הרבה פעמים אני רוצה לכתוב את השם של המודעה כדי שאני אדע, אז מחשבים במחיר הכי טוב. חוזר לכאן, מחשבים במחיר הכי טוב. מחיר הכי טוב. אוקיי. תמונה של מישהי עם מחשב. מעולה. יש, יורד למטה. תסתכל, מעולה, תמונה. עכשיו, תמונה זה אני שם תמונה יחידה. גמישות זה אני נותן עוד פעם לפייסבוק לשלוט על הדברים שלי. אני לא רוצה שהוא ישלוט לי על הדברים, אני רוצה את השליטה אצלי. וקרוסלה אני יכול להעלות כמה תמונות, אוקיי? הרבה פעמים אני אפריד את זה, אני אעשה מודעה של תמונה, מודעה של תמונה, מודעה של קרוסלה, מודעה של סרטון. אני רוצה לתת לפייסבוק כמה שיותר משחק כדי להביא לי לידים, אוקיי? מעולה, הגדרת קריאייטיב, מודעת תמונה. אני אקח בעצם מההורדות את התמונה שייצרתי, אני אעלה לכאן. עכשיו, הרבה פעמים אני יכול לייצר את זה גם בגודל פוסט, שזה פרופורציה של 1:1, וגם בגודל סטורי, שזה פרופורציה של 9:16, אוקיי? זה חשוב הדברים האלה, שזה יופיע בסטורי, שזה ייראה כמו בסטורי, ושזה יופיע בפוסט, זה ייראה כמו בפוסט. אז כאן ספציפית לא עשינו לזה סטורי, אבל אני בחרתי את המדיה שרציתי, אוקיי? העליתי את התמונה היא כאן. הבא, יש לי אופציה של הריבוע שהעליתי, אתם רואים, זה מופיע יפה, ויש לי את הסטורי. אם אני ארצה לשים סטורי, אני אלחץ על החליפה, אני אקח פה לדוגמה משהו שעשיתי של סטורי, לדוגמה זה.
ואז אני יכול לראות שזה בגודל סטורי. אוקיי, אז הרבה פעמים שאני אעשה עיצוב, אני אעשה לו גם בגודל של פוסט וגם בגודל של סטורי, על פי הפרופורציות. 1, 1 ו-9, 16. 1, 91, 1, זה לא כזה חשוב, זה מופיע במקומות בצד, גם לזה אפשר לעשות. נלחץ על הבא, פה הגענו לקופי, אוקיי? כתבנו קודם קופי, אני אחזור למסמך שלי, אני אעתיק את הקופי הזה, אני אדביק אותו בטקסט הראשי, יפה, אני אראה שהוא מסודר, שהכל בסדר, אני אעבור גם על שגיאות כתיב, זה חשוב, ויש לי פה אופציה להוסיף עוד קופי, אוקיי? אז אני יכול לקחת את הקופי הזה, ללכת לכאן, לומר לצ'אט, תעשה לי אותו הדבר, אותו הקופי, אוקיי? אותו הקופי, רק בקצר יותר. הוא יחשוב קצת, יראה את זה עליי חזרה, אני אסתכל, יפה, מחשב מבואן, אני אעתיק את זה, אני אלך למודעה שלי, למטה לקובץ דוקס, אני אדביק את זה שוב, אני אוריד את הדברים שמסגירים שזה צ'אט GPT, אני רוצה ליצור אינטראקציה איתם שזה אישי, כל הדבר הזה שקורה פה, מעולה, אני עובר על זה כמובן, בודק, מעתיק את זה ושם את זה גם כאן, באופציה השנייה. אוקיי? סיימתי עם זה, אני יורד למטה, יש לי פה טקסט קריאיטיב ואני יכול לתת גם לאלגוריתם לייצר לי, אז יש לנו צ'אט איתנו מעולה. כותרות זה הנעה לפעולה, אוקיי? ההנעה לפעולה שרשומה למטה בפוסט, כמו שזה רשום בקריאיטיב, זה רשום גם בפייסבוק עצמו. אוקיי, אז יש לנו צ'אט איתנו, יש לנו הוספה לאפשרות, אז אני אכתוב, הדגמים נחטפים למידע נוסף, לחצו כאן, מעולה. ואני אמרתי, הצעות טובות, אז דגמים אחרונים במלאי, צאו כאן, אמרתי להניע אותם, וגם מחשבים במחירים הטובים ביותר, ליצור כאן, אוקיי? וגם אני אעשה כאן איזה מין, אני יכול לשים פה כל מיני כאלה, ככה ליצור דחיפות, אני יכול לשים סימן קריאה, שיהיה מיידי. מעולה, תיאור לא חייב, אוקיי? גם אני יכול להשאיר את זה פתוח, לא חייב. כאן אני יכול לראות מה יהיה רשום להם במודעה, להזמנה, יצירת קשר, קבלת קידומים, קבלת הצעת מחיר. אני אוהב להשתמש באו שליחת הודעת וואטסאפ, לומר להם לאן אני מפנה אותם, שהם לא יופתעו שהם הגיעו לוואטסאפ, או מידע נוסף. אני אשתמש בשליחת וואטסאפ, אני אעשה הבא. כאן יש את ה-AI כבר של פייסבוק, הוא יציע לי כל מיני אופציות, אוקיי? אני כרגע, הנה, תראו איזה יופי, זה עשה לי מודעה בעצמו. לא צריך גרפיקאי, אז אני אלחץ שישים לי גם את זה. מעולה, לקחתי את זה, מה עוד יש לי פה? תראו איזה יופי, זה הוציא לי דברים, באמת, תראו, זה נראה ממש יפה, אוקיי? לקחתי את זה, סימנתי את זה גם, לוחץ על הבא, אני מסתכל מה השיפורים שזה מציע לי. עכשיו, אני תמיד מסתכל, אני יכול לבחור מה להשאיר ואני יכול לבחור מה לא להשאיר. אני בסופו של דבר רוצה שליטה על המודעה, אמרתי, אני רוצה לדעת מה הביא לי את הכסף הביתה. אני לא רוצה שפייסבוק ידעו ויחליטו ואז אני תלוי בהם כל החיים. רוצה ליצור סיסטם רחב. אז הוספת שכבות מעל, יפה, צ'אט איתנו, לא רלוונטי לזה, פוגע לי במדיה עצמה, תיקונים חזותיים, דווקא אהבתי את איך שעשיתי את המודעה, מוזיקה, יפה. מוזיקה, יש לכם פה אופציות לבחור מוזיקת רקע. אם לא בחרתם מוזיקה, תחברו את זה, כי אני אתן לכם דוגמה. יש לי עורכת דין לחדלות פירעון שניסתה לעשות קמפיין בעצמה, ואז היא ראיה למודעה, רוצים לצאת מהחובות, ואז היה ברקע מוזיקה של Happy Birthday to you. זה לא מתאים, אוקיי? אז אני אוריד את המוזיקה. לא צריך את המוזיקה. שיפורי טקסט גם, אני רוצה שליטה על הטקסט, לדעת מה המילים שהביאו לי לקוחות. הוספה של הנפשה, שזה סובב קצת התמונה, יאללה, מה אכפת לי שישחק איתם, מי שזה עושה לו טוב בעיניים והוא פונה אליי יותר, שיהיה. פלקס מדיה גם לא רלוונטי, זה מתאים את המדיה שלי, אוקיי, ואני נתתי כבר את המידות. חווה את זה, סיום. מעולה, הגדרנו את המודעה. כאן למטה אני יכול לראות הדמיה של איך תראה המודעה, אוקיי, בכל מיני וריאציות, אני יכול לראות בסטורי איך זה יראה, אני יכול לראות גם כאן את המודעה הזאת, איך היא תראה. תראו איזה יופי, זה באמת, כולה נתתי לו טמפלט ותראו מה הוא עשה מזה, דברים מדהימים. אז הנה, כל סוגה מחשבים ישר מהיוון. עכשיו שימו לב, זה רק דבר אחד שאתם עושים ב-AI, שהוא לא מחרבש, כי לפעמים הוא מחרטט מילים, ואז אתם יוצאים לא טוב בעיני הלקוח. אנחנו יורדים למטה,
יורדים למטה, מסתכלים על הקריאייטיב, מסתכלים שהכל תקין, יש פה את כל ההצעות שלי, התיאור. עכשיו אתם רוצים לראות מה כל דבר עושה ושכחתם, אז אתם יכולים נגיד ללחוץ כאן ולראות מה זה עושה, לרשום את זה, ואז יהיה לכם את ההדמיה כאן. הנה, ראיתם? זה מוסיף פה תיאור, אוקיי? כאן אני יכול לרשום מחשבים אחרונים, מלאי מוגבל, אוקיי? להגביל אותם, מלאי מוגבל, שיהיו לחוצים, לשלוח לי הודעה. מלאי מוגבל, מעולה. יפה, יש לנו את ההנאה לפעולה, הכל. תבנית, איך אני רוצה שהם יפנו אליי? בעצם שהם פונים אליי, אוקיי? זה נראה ככה, כרגע, אוקיי? שלום, ספר לנו כיצד אפשר לעזור לך. ככה זה ייראה בוואטסאפ שלי. מה שאני אעשה, אני אעשה עריכה, אוקיי? אני ארשום איזה נוסח שיסביר להם לאן הם הגיעו. שלום, הגעתם, נמחק את הכל רק, רגע, שלום, הגעתם ליוסי מחשבים, אוקיי? יוסי מחשבים, המחשבים טובים ביותר, עם אחריות מלאה ל3 שנים. אני רוצה לחזק את האינטרס שלו לשלוח לי הודעה, אוקיי? ל3 שנים. כאן לעזור לך. זה חייב לעבוד דרך אגב עם וואטסאפ עסקי, אוקיי? אתם חייבים להוריד וואטסאפ ביזנס לפני שאתם מחברים את הוואטסאפ, אוקיי? חייבים להוריד וואטסאפ ביזנס. כאן לעזור לך. אוקיי? רשמתי לו, וכאן אני אתן לו אופציה, אוקיי? אני רוצה אפילו לחשוב בשביל הלקוח. היי, שמח לקבל פרטים על המחשבים. שם התבנית זה אליי, אוקיי? שאני אדע מה זה, אז תבנית, מחירת מחשבים. שמירה, ויש לנו, אני יכול לראות כאן איך נראית המודעה שלי, ואני יכול לראות איך נראה יעד המודעה. עכשיו חשוב איך אתם מחברים את הוואטסאפ, אתם חוזרים רגע לסדרת מודעה, כי אתם רואים את הוואטסאפ פה, יש לכם אופציה לחיבור מספר, ואז אתם תוכלו לחבר את הוואטסאפ, אבל שוב, זה חייב להיות וואטסאפ ביזנס. הקמתי את המודעה, מעולה, יש לנו, עכשיו אמרתי כמה שיותר מודעות, איך אני יכול לעשות את זה יותר מהיר? יש לי פה את המודעה, 3 נקודות. שכפל, מעולה, יצרתי פה עוד מודעה כבר מה שנקרא מבעוד מועד, סבבה, מוריד אותה גם, מוריד אותה, יצרתי העתק, אוקיי, משנה את השם של המודעה, אוקיי, אם אני אלחץ פה פעמיים זה ייתן לי לשנות את השם, אוקיי, מחשב, צבע, כתום, לפעמים נתקע קצת המערכת של פייסבוק דרך אגב, בגלל זה אתם רואים את זה ככה. יפה, אני יכול למחוק פה את הקריאייטיב עצמו רק, אתם רואים, הסרת המדיה, הוספת מדיה תמונה, מעלה גם את התמונה הזאת, מההורדות אני גורר אותה לכאן, מחכה שזה יטען, אוקיי? ואני רוצה לנסות כמה שיותר מודעות, כמה שיותר סרטונים, כמה שיותר הצעות. בסוף אני רוצה לראות מה ההצעה שהביאה לי הכי הרבה כסף הביתה, ולרוץ איתה. ברגע שאני יודע מה ההצעה, אני יכול ללכת ולבחור ממש בעצמי איך אני מציע אותה בכל מיני וריאציות, או לעשות לה גרפיקה אחת כזאת, וגרפיקה אחת כזאת, ומה הצבעים שיותר מכרו את הקהל, ואיזה תכשיט, או איזה מחשב, או איזה שירות משך יותר את הקהל. עובר הלאה, אותו דבר כמו שהגדרנו קודם בדיוק, אתם תראו גם שיש לי את ההגדרה פה מראש. מה שנקרא נפלא, הנה, מעולה, עברתי על הכל, ראיתי גם את החיתוך, מעולה, יורד, ממשיך, בודק שהכל תקין, יש לי פה כבר הכל מראש. יצירת תמונות, בואו נראה מה זה עוד יעשה לי, אם יש פה עוד איזה משהו יפה, תראו איזה דברים מדהימים זה עושה, באמת. הנה, שאמרתי להיזהר מהכתב, זה השטויות שהם יכולים לעשות. זה לא יחרב. דילוג והמשך, שיפורים, אמרנו גם, אני בודק מה השיפורים, לא רוצה מוזיקה, לא רוצה הנפשה בזה ספציפית. מעולה, רואה שהכל כבוי, סיום. עכשיו, אני לא אעשה את זה עכשיו, אבל לפני שאני מעלה את המודעה ולוחץ על פרסם, אני חוזר אחורה, עובר על הכל, מסתכל על הכל שוב ושוב ושוב ושוב, אוקיי? ורואה שהגדרתי את הכל נכון. ברגע שסיימתי, אני לוחץ על פרסם, זה יטען את המודעה,
ואני רגע, הנה פרסם אותה. יש פה טיוטה, אתם רואים? אני אלחץ גם כאן על ארוך. אפרסם גם את המודעה השנייה שעשיתי, פרסם. ועכשיו אני יכול לראות פה את הדשבורד, אמרנו קמפיין, סדרת מודעות, אני יכול להסתכל בקמפיין, יכול להצמיד אותו למעלה, אוקיי, שיהיה לי. יש לי פה את הקמפיין, יש לי פה את התוצאות, כמה שיחות היו. אני עובר לסדרת מודעות, אני יכול לראות פה באיזה סדרה מדובר, כמה תקציב יומי, אני יכול גם לשנות אותו מפה, ואני גם יכול ללחוץ פה על ארוך ולעבור, כמו שערכתי קודם, בתוך הקמפיינים. ואני יכול ללכת למודעות ולראות שהמודעות התחילו לעבוד. אני עכשיו אחבא את זה, כי זה של לקוח אמיתי ואני לא רוצה שהוא ילך, אבל ככה זה נראה בסוף. יש לי פה קמפיין, 53 פניות, 9 שקלים. הוצאתי כולה 476 שקלים. עכשיו תבינו, הקמפיין הזה, כל עסקה יכולה להגיע ל1,000 שקל. אוקיי, 53 פניות. מספיק שהוא יסגור 10, תחשבו כמה הוא עשה על 476 שקלים. הכלי הזה זה מטורף. ועכשיו יש לכם גם אותו בידיים שלכם, יכולים לעשות איזה קמפיין שאתם רוצים, כדי באמת להתחיל להביא לקוחות לעסק שלכם, או להביא עוד לקוחות, או מה שתרצו לעשות בעצם. זהו. ככה אנחנו מקימים קמפיין בפייסבוק. אם יש לכם שאלות, חברים, עכשיו זה הזמן, אתם מוזמנים לפתוח מצלמה, להרים יד, לכתוב בתגובות, מה שאתם רוצים, אנחנו עונים על הכל. טל, יש לך משהו להוסיף? אתה מלך. תודה רבה. עדן, אוקיי, זה מוגבל ל-505 סרטונים? לא, אני יכול לשים גם 100 אם אני רוצה בקמפיין אחד, ואני יכול לפתוח כמה קמפיינים וכמה סוגי קהלים שאני רוצה, אבל בגדול לא, אני לא מוגבל לשום 5 תמונות, לשום 5 סרטונים, אבל מה שאני ממליץ זה בערך להעלות 8 סרטונים, 4 תמונות, 4 סרטונים, ולשחק עם זה. מספר מודעות מומלץ, חברות פרסום יגידו לך שזה בדרך כלל 4 מודעות, זה המינימום, אוקיי? ואני די מסכים עם זה, כי מודעה אחת אין לה אלגוריתם כל כך עם מה לשחק, הוא לא יבחן עוד מודעה כנגד מודעה אחרת, אוקיי? ברגע שאני נותן לו 4, הוא יבחן את 4 המודעות וילך איתם, לפי מה שמתאים לו. בכיף, עינה. אני אשמח להוסיף, במידה והלידים שאתם מקבלים, רשמתי את זה גם, הם פחות רלוונטיים, אז צריך לבצע סינון גם ברמת הטקסט, וגם ברמת התמונות או הוידאוים שאנחנו עושים. ואז בעצם יגיעו אלינו פחות אנשים לא רלוונטיים. גם אם זה מייקר קצת את העלות לליד, זה שווה את זה בדרך. אותו דבר בטופס לידים. אנחנו ממש יכולים לסנן את האנשים הפחות רלוונטיים, ואפשר לקבל אנשים קרם דה לקרם, שהם כמעט טובים כמו שיש מוקד טלפוני שמכין לנו את הלידים. ממש, זה מדהים. לפני שבועיים העליתי קמפיין ראשוני, פייסבוק ואינסטגרם, צלמת חתונות. קהל היד שלי בעיקר באינסטגרם. הקמפיין מחר מסתיים. איזה תובנות אני יכולה להוציא מהקמפיין? מה הקמפיין הבא שכדאי לי לעשות? קרה חשיפה לקהל היד, מאורסים, מתחתנים. גלית, את יכולה רגע לפתוח, הם יכולים לפתוח מצלמה ומיקרופון? טל, תבדוק את זה רגע. כן, אני אפתח. יפה, אם את רוצה, אחד, אנחנו יכולים עכשיו בלייב לעבור לקמפיין שלי. 2, מה שאני ממליץ בסוף זה להסתכל על כמה כסף יצא, כמה כסף נכנס, מה היו ההוצאות שלה, להחסיר את ההוצאות ולראות כמה כסף הרווחת. אם הרווחת מספיק כסף, מעולה, בואי, תעלי תקציב, תקבלי יותר כסף פנימה, תקבלי יותר לקוחות. אם לא הרווחת מספיק, צריך לחשוב על ההצעה. עכשיו עוד משהו, זה עובד מעולה, תפעילי את זה. הדבר הבא שאת יכולה לעשות, את יכולה לחשוב על עוד הצעה ולהפעיל קמפיין נפרד. הנה, גלית, קדימה. השארתי. רצתה רגע שנייה מיקרופון. רגע. כן, אין לי בעיה, אתה יכול לקחת את השליטה של העכבר כבר. אני לא רואה את באמת המסך. יודעת איך אני נכנסת לקמפיין וכאלה, עשיתי את זה פעם ראשונה. תשתפי לי מסך, אני אוכל לראות. עשיתי, אתה לא רואה את השיתוף? טל, אתה רואה את השיתוף? לא. לא, הנה, עכשיו אני רואה. שלך. יפה, מעולה. אני מבקש את הגישה, request remote control, תאשרי לי.
יש? שלך. מעולה. יפה. נלך לכאן עוד, אמרנו מנהל המודעות, נלך אליו. בואו נראה. יפה, אז יש לנו פה קמפיין. מאיזה תאריך הוא פעל? אוקיי, יפה. קודם כל יש לי פה קמפיין של, בואו נראה מה הקמפיין הזה, קמפיין תנועה. נכון. מעולה. למה עשית תנועה ולמה קליקים על קישור? אין לי מושג, זה נטו היה כאילו קמפיין התחלתי כזה, אני אחרי 2 במילואים, ואני רגע מנסה להפעיל את העסק מחדש. קודם כל, גלית, כל הכבוד לך, ואת אלופת עולם, תודה. אוקיי? ככה, כשאני עושה קמפיין, יש לי רמות מודעות של קהל. אוקיי, אני רגע אשתף לך משהו. בסדר? תרגיש ממש יש לי חופשי, קהל. אני גם כותבת בצד את כל מה שאתה אומר לי. יפה. יש לי קהל שהוא מודע לבעיה, לא מודע לפתרון, אוקיי? בואי ננתח את זה על אצלך, אוקיי? יש לי מודע לבעיה, לא מודע לפתרון. מה הפתרון שאת נותנת בעסק? אתה שואל אותי שאלות קשות לשעה הזו. בגדול, מה שעשיתי במודעה זה פשוט הצעתי צילום חתונה בסגנון טבעי, וזה קהל היעד שאליו אני מדברת. כאילו, זה לזוגות ביישנים, לזוגות שלא מחפשים את המצלמה כל הזמן. מה הייחודיות? מה הבידול העסקי שלך? אני עובדת עם הלב שלי. מעולה. מה עוד? זה שאלות עומק. נכון, לא- יפה. כדי להתחיל לשווק, אמרתי, אנחנו צריכים להתחיל מהאסטרטגיה, ולהבין מה האסטרטגיה שלנו ומה הבידול שלנו. למה שיקחו אותי, אוקיי? וממקום טוב, לא ממקום רע. אוקיי? יש תחרות, אבל יש אני אותי. יכולה להגיד נינוחות, או אפילו עניין של נוחות של אישה. לרוב זה קלות שאנחנו צריכים ללוות מההכנות וכאלה, ולקלה ביום החתונה, גם ככה הכל לחוץ, אז לפעמים אישה שנוכחת איתה, יכול להקל עליה במהלך היום. זה גם ערך בעיניי. גם מגיעות אליי קלות רבות שמגיעות מהמקום הזה. כן. מעולה. אז בעצם את עושה גם ליווי? את מלווה את הכלה? כן, הצילום הוא משלב ההכנות. אוקיי, מעולה. תראי, בסופו של דבר, כשאת מקימה קמפיין, נחזור לשאלה שלך, את לא רוצה לעשות קמפיין של קליקים על קישור, אוקיי? הנה, גלית, מה לגבי הניסיון, מחיר התאמה אישית? נכון, יש פה המון, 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 המון משתנים שאנחנו צריכים לנתח אותם, אוקיי? שברגע שאנחנו מנתחים אותם, אני אשב איתך עכשיו שעה ואני אנתח את זה, ונשמח לעשות את זה פעם הבאה, או אחד על אחד איתך בכיף, תשלחי לי הודעה, נעשה את זה ביחד. בעצם אני מנתח אותך ואני מוציא את הבידול העסקי שלך, את הערך המוסף, ומשם אני יכול לבנות את ההצעה. אוקיי? הדבר השני, שאת עושה קמפיין, אוקיי? יש לי רמות מודעות. מודע לבעיה, לא מודע לפתרון. אוקיי? זה אנשים שלא יודעים שהם צריכים את האישה הזאת שתצלם אותם, ולא מודעים שיש כזה דבר. יש לי מודע לבעיה, לא מודע לפתרון, אוקיי? מודע לזה שאני צריך צילום, אבל לא מודע שיש אישה שמלווה אותי לאורך כל הדרך, אוקיי? יש לי מודע לפתרון, לא מודע לבעיה, יודע שיש צלמים, לא יודע אם אני רוצה מישהו שיהיה קרוב אליי, ויש לי מודע לבעיה ומודע לפתרון. מישהו שהוא כבר מחפש את השירות שלי, אוקיי? כן. אבל בסופו של דבר, הוא לא יודע שאני קיים, אוקיי? וזה הקהל שאני פונה אליו בממומן, אוקיי? אז דבר ראשון עשית פה קרוסל, עשית פה מודעה אחת. התחילו מהטעות הראשונה. הטעות הראשונה שעשית קליקים על קישור. אחד הדברים שאמרתי מקודם, אני רוצה להביא אותם למחירה, לא מעניין אותי שהם יראו סרטון, לא מעניין אותי שאני אקפוץ להם באינסטגרם, לא מעניין אותי שהם יעשו לי עוקב. בסופו של דבר אני רוצה ROI חיובי, return of investment. כן, האמת שרציתי להביא אותם לוואטסאפ, ולא כל כך הצלחתי, לא הבנתי איפה ולמה. מעולה. אז כדי להביא אותם לוואטסאפ, צריכה להוריד את הוואטסאפ ביזנס, לחבר את הוואטסאפ ביזנס ולשנות פה בהגדרה של הקמפיין. שזה את תוכלי לעשות אחרי זה, אוקיי? שמשכפלים אותו, בואי נראה מה הגדרת כאן. הגדרת קודם כל לאתר, אוקיי? כן. כבר הם לא יכולים להגיע לוואטסאפ מהקמפיין הזה. אוקיי, בואי נשכפל אותו רגע. זה קודם כל. אני אשכפל לך אותו. אמרתי, צריך להיות ערניים להגדרות.
שיפו לי מההגדרה הנוכחית, שימו לב, שום המלצות. ברגע שהם עושים המלצה, זה שם הכלה אוטומטית על כל הקמפיינים שלכם, טל המציא לזה שם טוב, מכלה אוטומטית. זה שם לכם כל מיני שינויים בקמפיין שאין לכם שליטה עליהם, וזהו, עכשיו פייסבוק שולט עליכם ולא אתם עליו. שימו לב לזה. יש לנו פה קמפיין תנועה, אוקיי? יש לנו פה סדרת מודעות. יעדי הודעה, אוקיי? את פספסת את זה, גלית, את צריכה לשנות ליעדי הודעה. כדי, את לא גרועה, את אלופה שניסית קודם כל, ואת אלופה שאת הלכת למילואים, ואת אלופה שיש לך עסק ואת ביאת את הערך הזה. זה קודם כל, אל תזלזלי בעצמך. אוקיי? את קודם כל אלופה. תודה, אני באמת אחר כך לומדת אנחנו את זה. לומדים, אנחנו משתפרים, אוקיי? אנחנו באמת משתפרים מפעם לפעם. ועשית את זה פעם ראשונה, התנסית, ראית שזה מביא קהל, יופי, עכשיו את תראי שזה גם מביא כסף. אז שינינו, פה אני לא רוצה קליקים על קישור, אני רוצה מקסום מספר השיחות. אוקיי? אני רוצה שהם יתקשרו, שהם יפנו אליי. אני יורד למטה, אוקיי? בחרתי את פייסבוק, יעד ידני. גם כאן, אני בוחר את הוואטסאפ, לא בחרת בכלל וואטסאפ. לא היה להם אפשרות להגיע אלייך לוואטסאפ. איזה אלוף אתה רז. תודה רבה, ואת האלופה האמיתית פה, אמרתי. הדבר השני, עשית פה מודעה אחת, אין באמת לפייסבוק דרך לוודא את זה, אוקיי? ולרוץ, להבין כאילו מה קורה כאן. כן. אוקיי, את רוצה להעלות לו כמה מודעות וכמה הצעות. אז הדבר הראשון, את צריכה להבין מה הבידול שלך, ויש לך בידול, אוקיי? את יכולה לפנות לקהל דתי למשל, אוקיי? שמחפש צלמת ולא צלם. זה כבר בידול, אוקיי? את יכולה להוסיף את השירות שלך עם עוד משהו קטן, אוקיי? עם עוד איזה טוויסט קטן. את יכולה להוסיף את השירות שלך עם ליווי וארגון למשל. אוקיי? כאילו, את יכולה לעשות פה עוד הרבה דברים שגם תוכלי להגדיר את המחיר שלך חדש, וגם תוכלי לתת ערך שמבדל אותך וכל קלה צריכה. אוקיי? אין לי מילים. פשוט עשית לי סדר בבלגן. הכל בסדר. אני שמח וזו זכות גדולה. הדבר השני, אני אעשה פה באמת עוד מודעות. אני אפתח פה עוד מודעות, אני אצור עוד מודעות כמו שהראיתי לך, תראי את הוובינר שוב, ואז תפעילי את הקמפיין מחדש. בסדר? מעולה. אבל בגדול עכשיו... אני אשמח כאילו באמת לעשות איתך אפילו שיחה בנפרד, כדי לא לקחת פעולה מהחבר'ה. בכיף ובאהבה. אני משאיר לך את הקמפיין כאן, שיהיה לך, בסדר? אני אשנה לו גם את השם. קמפיין עם רז, כי הוא כבר מוגדר יחסית אחרת, כאילו. עם רז. זהו, שמור לטיוטה. לא פרסמתי. שימי לב גם, הקמפיין הזה עוד פעיל, את יכולה לכבות אותו, אוקיי? הוא מבזבז כסף. כן. קיביתי לך אותו, בסדר? אתה מספר אחת. גם את זה אני אכבה. וזהו. יפה. עוד שאלות? מלא תודה, מלא. בכיף ובאהבה. שאלה הבאה, בוא נראה. אוקיי, מישהו רוצה להוריד את המיקרופון ולשאול? רגע, יש פה מלא, הנה, יש פה B2B, חוזר אולי קצת לשאלה. אני יוצר סרטונים בבינה למלאכותית לסושיאל עסקים ועובד גם עם סוכנויות פרסום. ניסיתי לעשות קמפיין, אבל הוא לא הביא תוצאות. האם ניתן לטרגט בעלי עסקים או סוכנויות שיווק, שעדיף לא להיכנס בכלל למודעות מטא, ולהתמקד בפניות ישירות? אז קודם כל, אין או. אוקיי? גם פניות ישירות, גם פליירים, גם קמפיין ממומן בפייסבוק, גם להעלות סרטונים, הכל. תירה לכל הכיוונים. ברגע שאני יורה לכל הכיוונים, משהו יגיע. ושמשהו יגיע, דרך אגב, אני אלך קצת לכיוון הזה, כי אני יודע שמשם מגיעים הלקוחות. זה יכול להיות פוסטים בפייסבוק, זה יכול להיות לפרסם בקבוצות, זה יכול להיות הצעה. אמרנו הצעה שאי אפשר לסרב לה, בוא. סרטון 10 שניות ב-AI מתנה לעסק. סבבה? תציע את זה בקמפיין, יגיעו אליך המון אנשים, אומנם אתה תעבוד קצת, אבל אתה רוצה את הסרטון הזה ב-30 שניות, אהבת, בוא תשלם לי 300 שקל, אני עושה לך את הסרטון הזה. אתה יכול גם לפתח פה ריטיינר קבוע. אוקיי? אתה כבר יוצר מגנט לידים שמביא לך המון לקוחות. אז זה לגבי זה, ובאמת להתמקד בהכל. ג'וני, ערב טוב, אחי. ערב מצוין. דבר אליי. תשמע, אני פשוט ניסיתי, אני אגיד לך את האמת, אני גם, אתה יודע, בין המילואים ובין הכל, ניסיתי לעשות קמפיינים, ניסיתי לקדם, אני כן יוצא לי טוב יחסית בצורה אורגנית מרגיש לי,
יש לי סרטונים טובים שמגיעים בצורה אורגנית טובה, אבל בממומן משהו חסר. אז אני אומר לעצמי, כאילו, מה אני עושה לא נכון, מה אני עושה לא טוב. אז הדבר הראשון, קודם כל אתה עושה טוב, אתה מנסה, אוקיי? זה אחד, וגם יש לך סושיאל שהוא עובד טוב, סימן שמשהו שם טוב, משהו שם קורה. אתה צריך למקד את זה. אתה רוצה לשתף את הקמפיינים? כן, איך אני יכול לשתף אותך בזה? יש לך למטה בזום share, כפתור ירוק כזה, ואתה עושה share screen, ואז אני יכול לראות. אז רגע, אני אשתף אותך במסך הזה. ואיך אני נותן לך... תשתף את המסך, ואז אני אוכל לבקש רשות, כן. יפה, בוא נראה. אוקיי, התחלת יפה, היה 3 פניות. מה היה עם 3 פניות האלה? לא היה התקדמות יותר מדי, ואפילו שמתי לב שזה היה יותר מתחום הנדל"ן, כאילו, בכל מה שקשור ל-AI. הבנתי. אוקיי, בוא נראה. אני מבקש רגע לשלוט במסך. תן לי אישור. יפה, בוא נסתכל. מה עבד לך בסושיאל? אני יכול להראות. אז נשמח שתראה לי רגע. יש לי את זה, הוא הגיע עכשיו מדהים. ל-123,000 צפיות, זה על היום. אני אגיד לך מה, אני קצת מפחד לקדם בממומן משהו מסוים, כי אמרתי, טוב, שמתי 130 שקל, שזה לא הרבה, אבל כאילו, מה יקרה אם אני אבזבז שוב את ה-130 שקל? קודם כל זה ניסוי וטעייה, וזה מוכר במס. אז כבר אתה בטוב. הדבר השני, אני מחלק את זה לשני דברים, אוקיי? קודם כל, מה אמרו לך אנשים שפנו אליך לעשות סרטונים דרך הדבר הזה? דרך מה? דרך הסושיאל. דרך הסושיאל. אז הרבה פעמים אלה שכן הצלחתי להשיג, זה היה יותר מפנייה ישירה. זאת אומרת, אני כותב הודעה, אם זה לינקדין, אם זה אינסטגרם, חוזרים אליי ואני מפתח איזושהי שיחת מחירה. מעולה, אוקיי. זהו, והרבה פעמים זה נתקע או בשלב שיחת המחירה, או באמת בשלב של הליד. כאילו... יפה. אני אראה לך דבר אחד, בוא נחזור רגע לקמפיינים. עניתי לך קודם, הפניות הישירות האלה זה מעולה, למה זה מעולה? כי אתה פונה לקהל הישיר, לקהל שבאמת צריך אותך. אתה לא יורה לכל הכיוונים. בוא נסתכל על הקמפיין פה. קודם כל עשית פה שיחות, מעורבות, מעולה, יופי, הודעות, 30 יומי, אני אעבור על זה מהר ברשותכם, כדי שנספיק כמה שיותר. יש לנו פה הגבלה של תאריך, יופי, קהלים. אז יפה, אז הגדרת פה רק בתל אביב. למה רק בתל אביב, דרך אגב? הרגיש לי שאזור המרכז, כאילו, הוא יותר רלוונטי לי, לפחות כניסיון ראשוני. אתה עובד מהבית? כן. אתה יכול לעבוד גם עם ארצות הברית. ברגע שהגדרת רק תל אביב, תראה, רשום פה למטה, 140 עד 170 אלף. למה לא לפרסם לכל ישראל? אין סיבה, אתה יכול לעבוד מהבית, אתה יכול לעלות עם הבן אדם לזום. אני וטל עובדים עם עסקים בארצות הברית. יש לנו שותפים בארצות הברית שאנחנו עובדים איתם ובאוסטרליה. חוץ מזה שזה פוגע לי בשעות שינה, זה עושה רק טוב. אוקיי? אז קודם כל, תשנה לכל ישראל, לא רק תל אביב. אוקיי? עכשיו, זה משהו חשוב, וזה חוק לחיים מבחינתי, לא להניח הנחות. אוקיי? לא בזוגיות, לא בשיחות עם אנשים, ולא בקמפיינים השיווקיים. שאני מניח הנחות, אני מונע מעצמי לגלות משהו שלא ידעתי, אוקיי? זה דעות קדומות. אז קודם כל זה, לשנות. בוא נראה עוד למטה, מיקומים ידניים. הגדרת פה Advantage Plus, זה מעולה, זה מה שדיברנו עליו קודם. ובוא נראה, אז דבר ראשון, יש לך פה מודעה אחת, אוקיי? שזה מבחינתי כבר לא נכון. אוקיי? בוא נראה את המודעה עצמה. אני יכול להראות את הסרטון עצמו עם אודיו. תראה לי את הסרטון עצמו. איפה הוא היה? נראה לי שזה היה זה. לא, זה היה משהו אחר. יכול להיות שהורדתי אותו.
לא זז. בוא נראה אותו שם, זה בסדר. אנחנו יכולים לראות. יותר פרסומת לעסק שלך, שזה צעצוע, שזה פלסטיקי. אבל תראה, זה כבר לא המצב. היום קמפיינים שלמים נבנים ממשפט אחד, וזה לא איזה קסם בלחיצת כפתור, זה דורש חשיבה, יצירתיות ובימוי. דווקא חוסר שלמות עושה את זה אמיתי, אנושי, נוגע. והיתרון, מהירות, יעילות ועלות הגיונית. זה נראה כמו הפקה ענקית, עם צוות, מצלמות, סט צילום. בפועל זה נבנה מטקסט, חכם, ממוקד ומביא תוצאות. ומי שלא ישתמש ב-AI יישאר מאחור. קודם כל, שלח לי את המספר שלך, אני אפיץ אותו בקבוצות וקהילות שיש לנו לסוכנויות שיווק, אוקיי? אנחנו מנהלים קבוצות עם מעל 1,000 סוכנויות שיווק בארץ ובעולם, אנחנו מלמדים אותם. מדהים. הדבר השני, אוקיי? בוא נחזור רגע לקמפיין, אוקיי? לתכלס. תחזיר אותי אחורה? כן, שנייה. יפה. אני רק עושה מינוס. אחד, אין פה ישר משהו בועט לפנים ואין פה הצעה שאי אפשר לסרב לה, אוקיי? זה אחד. שתיים, יש פה מודעה אחת. אמרנו 4, 8 מודעות. 3, גם גרפיקות, גם סרטונים. ועוד משהו, אתה יכול גם לפנות לכמה כאבים, אוקיי? וזה לא חייב להיות כאבים, זה יכול להיות יתרונות שאתה מביא, וזה יכול גם לפנות לבן אדם. לא צריך להוציא 5,000 שקל על יום צילום. אתה מבין? לא צריך, אתה יכול כאילו לגעת פה בהמון רבדים שלא נגעת בהם. אתה צריך להוציא פה יותר הצעות, ויותר הצעות שאי אפשר לסרב להם, אוקיי? אמרתי, אתה יכול להציע סרטון AI של 10 שניות במתנה לעסק. יש לך את הבן אדם, יש לך את המספר שלו, אתה יכול לומר לו, אוקיי, יפה, אהבת את הסרטון, איזה כיף, הכניס לך כסף, יופי. בוא, קנה חבילה של 10 סרטונים ב1,000 שקל. סבבה, תתחיל באיזה 1,000 שקל. הבאת 10 אנשים כאלה בחודש, זה 10,000 שקל. העניין הוא שגם על 10-15 שניות יש סרטונים מסוימים, זה מאוד תלוי בסוג הסרטון, אבל גם על 10-15 שניות אני יכול לקחת 800 שקל, 1,000 שקל, תלוי בסוג הסרטון ובזה. כאילו זה לא כזה פשוט כמו שזה נראה. אני יודע. אתה צריך את הכניסה לשוק, אתה לא צריך לעשות סרטון ברמה הכי גבוהה שיש ולמושלמות. אתה יכול לעשות את ההתחלה, אתה גם לא חייב לעשות לו כתוביות, אבל אתה רוצה את המספר שלו כדי שתוכל להתקדם איתו, וגם תציע 5 שניות, סבבה? אתה רוצה את וואלה, אתה צריך פה לקמפיין, אז עזוב אותך 10 שניות להספיק. בוא, קח את החצי דקה ואני אעשה לך מחיר. כבר מכיר אותך, כבר יש את המספר, כבר אפשר לעבור למחירה. אוקיי? סגור. אתה צריך אני לא לחשוב רוצה על לגזול יותר ההצעות. מדי זמן, רז, ממש תודה לך. בכיף ובאהבה, אחי. בכיף. ואני אשלח את המספר. שלח לי את המספר, אנחנו נפיץ. תודה. להתראות, אחי. עוד שאלות, חברים. אני רואה שטל תוך כדי עונה פה בתגובות. בכיף, כיף, תודה רבה, איזה כיף לראות את התגובות. חברים, יש לכם עוד שאלות? מעולה. אז קודם כל, תודה רבה לכם, חברים. אם אתם רוצים לקבל עוד תוכן ועוד ערך, אתם מוזמנים לפנות אלינו בוואטסאפ, אוקיי? המספר שלי זה 0544-980024. גם אפשר לפנות לטל, אוקיי? כיף, הנה הוא שלח לכם את המספר, אנחנו שותפים, אנחנו עובדים יחד. ואני שמח לעזור לכל מי שצריך ורוצה, ותמשיכו לעשות את העבודה המבורכת שלכם. תודה לכם. Recording stopped. בכיף ובאהבה, להתראות, חברים. כן, אני רושם. זה המספר. שוש גם תעביר לכם אותו, בכיף ובאהבה. תודה לכם, חברים. זכות באמת לתת לכם פה תוכן וערך.
Yeah.